תודה רבה שהצטרפתם אלינו, תודה רבה. אנחנו מתחילים עם, לפני כן כמובן, לפני כותרות היום, אנחנו מתחילים עם הדבר הבא. חשוב לי ברמה האישית לציין את יום פטירתו של זקן המקובלים, הרב יצחק כדורי, זכר צדיק קדוש לברכה. 16 שנים חלפו מאז לכתו של אחד מגדולי הרבנים של דורנו, הרב כדורי, נולד בעיראק, וכבר בגיל 17 זכה לשאת דרשה בפני גדולי הרבנים במדינה. לאחר אותה דרשה, ביקשו ממנו שלא להרבות בדרשות מחשש לעין הרע. הרב, שהיה ידוע בצניעותו הרבה, נהג לרשום במחברות מסודרות את שמם של כל אותם בני האדם אותם ברך במהלך חייו. מעולם לא ביקש על כך אגורה אחת שחוקה. רבים מספרים שהיו חייבים לו את בריאותם והצלחתם. אחד כזה הוא ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, שערב הבחירות לכנסת ה-14 הגיע לקבל את ברכתו של הרב, שאמר לו, מחר תהיה ראש הממשלה, ובניגוד לכל התחזיות והסקרים, כמובן שכך היה. הרב כדורי הלך לעולמו כאשר היה בן לפחות 108 שנים, ויש הגורסים שאף זכה להגיע לגיל 120. יהי זכרו ברוך, אמן. וכעת לכותרות היום, מגפת הקורונה משתוללת בארצנו, היא ממש שנייה ברציפות במספר הנדבקים בנגיף הקורונה, חצה את ה-9,000 נדבקים. מספר הנפטרים מהנגיף הקטלני עומד על כ-3,800 בני אדם. בוא נראה קטע מתוך דבריו של שר הבריאות יולי אדלשטיין. קופות החולים וכל מערכת הבריאות מעל ומעבר, פשוט עושות מעל ומעבר, הצוותים הרפואיים עושים מעל ומעבר. כל מה שאנחנו צריכים זה היענות טובה של האוכלוסייה לבוא ולהתחסן, ובעזרת השם כולנו ביחד נחזור לחיים. תודה לכם. הערב דוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, הודיע שגורמי המקצוע ידרשו להאריך את הסגר בשבוע לפחות. הנה קטע, סליחה. אמש אחרי חצות בוצעה תקיפה רחבה כנגד גורמי טרור בגבול ישראל-עיראק, בגבול סוריה-עיראק, תקיפה שעל פי גורמים ערביים יוחסה לישראל. בתקיפה חוסלו למעלה מ-40 מחבלים, ועל פי פרסומים זרים, יעדי התקיפה היו מחסני נשק אשר שימשו את ארגוני הטרור במזרח התיכון לפגיעה אפשרית בישראל, במידה וארצות הברית תתקוף את איראן. המערכת הפוליטית סוערת גם היום, בין השאר בגלל הפיצול בציונות הדתית. הערב הגיעה יושבת ראש סיעת ימינה, איילת שקד, לאולפן הסיפור המרכזי. הנה קטע מתוך דברים שאמרה. עדיף שאני לא אגיד מה היה בשיחות הסגורות. את תגידי, למה לא? אני מכבדת שיחות סגורות, ואני מעדיפה... אז מה, הכל היה על כיסולוגיה? ואני מעדיפה לא להגיד את זה, אבל בגדול הכל היה על ויכוח על שלושה מקומות בעשירייה, או ארבעה מקומות בעשירייה. זו הסיבה לפיצול, ובעיניי זו סיבה רעה. אני חושבת שזה נגד הציבור. בתוך כך, ראש הממשלה נתניהו נשא נאום הערב בעיר הערבית נצרת, בו בין היתר אמר כי לא מן הנמנע שערבים ויהודים ירקדו יחד ברחובות ישראל. הנה דברים נוספים מתוך נאומו. אם יהודים וערבים יכולים לרקוד יחד ברחובות דובאי, הם יכולים לרקוד יחד גם כאן במדינת ישראל. שר הביטחון, המשפטים והתקשורת בני גנץ הודיע הערב כי ימנה את עורך הדין עמית איסמן לממלא מקום פרקליט המדינה. עורך הדין איסמן עמד לדין משמעתי בעבר לאחר שנחשד שדיבר בצורה שאינה מכבדת נשים שעבדו תחתיו בפרקליטות ואף העיר להן נערות בעלות אופי מיני פוגעני. איתנו כעת הפרשן המשפטי של ערוץ 20 יוסי פוקס. יוסי, לילה טוב. לילה טוב. יוסי, ראשית, האם מינוי עמית איסמן מעורר סערה במערכת המשפטית בישראל? במערכת המשפטית הוא לא מעורר סערה, משום שהוא נציג מובהק של מה שאנחנו קוראים הדיפ סטייט, והם שומרים אחד על השני, והם בוודאי לא אומרים דבר. אני, האמת, מרים גבה על כך שארגוני אנשים, שאגב, כאשר הומלץ איסמן להיות פרקליט המדינה הקבוע,
הם באמת יצאו לציבור, גם נעמת וגם ארגונים אחרים, ותקפו את המינוי הזה. מדובר על אדם באמת שהתבטא באופן פוגעני לא פעם ולא פעמיים, עמד לדין משמעתי על ידי מנכלית משרד המשפטים. ולכן אני חושב שזה טעות של ארגוני אנשים, אם הם סבורות שזה שמדובר כרגע במינוי זמני, זה טעות, משום שבמדינה שלנו זמני זה הדבר הכי קבוע שיש, וכאשר אחרי שתקום ממשלה יעלה על הפרק נושא מינוי פרקליט מדינה קבוע, יבוא היועץ המשפטי לממשלה ויאמר יש לו כבר ניסיון פעיל, הוא כבר 3-4 חודשים בתפקיד, ובאיזשהו מקום אני חושב שזה טעות. אני לא דן כרגע בשאלה אם הוא מתאים או לא מבחינה מקצועית, אבל אנחנו נזכיר שהוא היה, הוא הומלץ כמועמד יחיד, כאשר לצידו היו פרקליטים וגם שופטים מומחים בפלילים בלי שום שלדים בארון שלהם, שיכלו להיות טובים ממנו עשרות מונים, והם לא מונו, הם לא מולצו, משום שהם לא חלק מהדיפ סטייט. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה לך ולילה טוב. וכעת אנחנו עוברים לנושאים הפוליטיים שעל סדר היום, ורוצים להגיד שלום ולילה טוב לאביב איתך, היועץ הפוליטי והאסטרטגי, חבר מועצת עיריית רחובות, לילה טוב. לילה טוב, הלילה. אז בואו באמת אנחנו נעשה איזושהי ככה סדר לפחות בכל מה שקורה ביממה האחרונה. אמיר פרץ פורש מחייו הפוליטיים, אולי יחזור בהתמודדות לנשיאות המדינה. הפילוג בין ימינה לסמוטריץ' נמשך כמובן, והיום ראש ממשלת ישראל מבקר בעיר נצרת ונושא איזשהו נאום מאוד מחבק ומלטף כלפי האוכלוסייה הערבית. חד משמעית הלילה, אבל אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים לפרט בצורה מכובדת מאמיר פרץ. אמיר פרץ, הילד שעלה ממרוקו ובעשר אצבעות, באמת עלה בשנות ה-50 מרוקו ובנה בעשר אצבעות קריירה כל כך מרשימה. התחיל מראש מועצת סדרות ועבר דרך יושב ראש ההסתדרות והגיע להיות שר בממשלה, שר בתפקידי מפתח, סגן ראש הממשלה, והיה גם למעשה המוציא והמביא של מפלגת העבודה שנים רבות שהיא הייתה בשלטון. אתה יודע, אבל אמיר פרץ, רבים מזהים אותו כאיש חברתי, שהחברה, זכויות עובדים והרווחה הם נר לרגליו, אבל לפעמים גם שוכחים שיש לו תרומה גדולה מאוד בכיפת הברזל, כאשר הוא כן שר הביטחון. אז אתה יודע, אפשר לומר על השפם, ואפשר אולי לומר על המשקפת, אבל אמיר פרץ, תרומה למדינה, תרומה גדולה למדינה, השראה בשביל הרבה מאוד צעירים, שפו, שיהיה לו בהצלחה, אבל לצערי בשבילו גם הוא יזכר זה שלדירון עולם גם יהיה חתום על ארון הגבורה של מפלגת העבודה, שגם את זה צריך לומר. אביב, חשוב לי באמת לדבר איתך קצת על הציונות הדתית, אותה אוכלוסייה נפלאה שמשרתת נאמנה את מדינת ישראל, בהמשך גם יהיה איתנו יוסי דגן. אני באמת רוצה להבין, השסע הזה בין נפתלי בנט לבין סמוטריץ', אותם שני אנשים שהלכו יד ביד כבר כברת דרך משמעותית, הוא אמיתי? זה סופי? על פניו נראה שכן, אבל אני רוצה לפני זה להתייחס גם לדברים של כל העניין של ההתיישבות הצעירה. תשמע, ב-16-12 עברה קריאה טרומית בכנסת, מחנה הלאומי הצביע בעד, גנץ נתן בכחול לבן חופש הצבעה, ועברה קריאה טרומית. לאחר מכן דברים התחילו להסתבך. תשמע, בגלל זה אנחנו הולכים לבחירות, כי אנחנו לא מצליחים להעביר החלטות משמעותיות, כמו הדאגה להתיישבות צעירה. אבל אני הייתי רוצה לראות את בני גנץ, במידה והיה מדובר ב-46 יישובים, מהמגזר הערבי או מכל מגזר אחר, שאין להם חשמל ומים. אני חושב שהנושא הזה לא מספיק מקבל במה בסדר היום, ואני חושב, אני אמתין לשמוע את דבריו של יוסי דגן, ראש המועצה האזורית, שראיתי שהוא היום שובת רעב. תשמע, זה מקומם, זה מרתיח, ומישהו צריך לתת לקחת את הדין. בנט, סמוטריץ', במקום להתווכח כל היום וכל היום רק להיכנס לעימותים, אולי כדאי שהם ישימו בפוקוס את הנושא הזה, ולא את המאבקים הפוליטיים. תשמע, לסמוטריץ', כנראה שכבר נמאס ללכת אחרי החליל של בנט. פעם אחת הוא צריך להתמרכז כי הוא חולם עדיין להיות ראש ממשלה, פעם אחת הוא רוצה לדאוג לציונות הדתית. סמוטריץ' החליט שהוא לוקח, יוצא לדרך חדשה עם מפלגה. אני מאוד מקווה שלא נחזור למה שהיה בבחירות 92, שמחנה ימין התפצל, ואז קיבלנו את ממשלת אוסלו. כן, ממשלת אוסלו שכמובן עברה על קולות מיעוט, בהימנעות של מפלגות ערביות, חשוב לציין. עוד נושא, היום ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, מגיע לעיר נצרת, ונושא נאום מחבק ומלטף כלפי האוכלוסייה הערבית. כרגע, לפי מה שאני מבין, יש
שתי קולות במפלגת הליכוד, סליחה, שני קולות, קול אחד, ברור, שאומר, נתניהו עושה מהלך נכון ומבורך, זה יביא לנו בין 3-5 מנדטים, וקול שני שאומר, זה ירחיק את הבייס הימני, היצוק והמשמעותי. אני חושב שזה הרבה יותר מהעניין הפנים-ליכודי או הימני. אני חושב שקודם כל, אנחנו שומעים גם את הקולות של הציניות, שהנה נתניהו בא עכשיו לקמפיין בחירות, ופתאום הוא נזכר לחבק את החברה הערבית. אני חושב שטוב עשה נתניהו היום, שגם עשה את העברה על מה שהיה, על הסינק המפורסם מבחירות 15 עם הערבים נוערים לקלפיות. אגב, אני זוכר גם את התמונה שלא מרבים להזכיר אותה, של איוב קרא, בתיווכו של איוב קרא עם ראשי הקהילה הערבית בישראל, שבא נתניהו ובא וגם התנצל בפניהם אחרי בחירות 15. טוב עשה היום נתניהו, כן. מוטב מאוחר מאשר אף פעם, גם שעשה את העברה הפומבית הזאת. אבל אתה יודע מה? אני רוצה לומר לך משהו. אני חושב שאין לנתניהו גם מה להתנצל על כך שבבחירות 15 הוא הזהיר, אוקיי, ממצביעי המפלגות הערביות, כי זה מה שהיה אז, ואנחנו רואים את זה גם בתוצאות של אז, שהם נעו לקלפי. תשמע, המפלגה המשותפת הצביעה נגד הסכמי שלום היסטוריים שנתניהו הביא. המפלגה המשותפת שצריכה לבוא ולייצג את אזרחי ישראל ולצמצם את אזרחי ישראל הערבים ולצמצם את הפערים בכנסת ישראל. ובמקום זאת, איפה אנחנו רואים אותם? אנחנו רואים אותם לא מגנים פעולות טרור, אנחנו רואים אותם פתאום מבריחים טלפונים לאסירים ביטחוניים, אנחנו רואים את עזמי בשארה גם שבורח פתאום עכשיו בריגול. לא סתם, יש דברים בגו, יש מה להזהיר, ואני חושב שנתניהו היום בא והושיט יד, יד אמיתית, ובא ואמר, בואו, אתם רוצים להיות חלק, בואו תהיו חלק מהנהגת המדינה. ואני חושב שאין מרגש מזה, אם הוא כבר עשה בשנה הזו הסכמי שלום עולמיים, אולי גם הגיע הזמן לעשות הסכמי שלום פנימיים. כן, לגמרי, אולי באמת הגיע הזמן לעשות עוד הסכמי שלום עולמיים, מדיניים שיטיבו למדינת ישראל. ורגע לפני שאנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, הותר לפרסום כעת שחיילת צבא הגנה לישראל נפצעה קשה הערב כתוצאה מירי, נסיבות האירוע עדיין בבדיקה, בבסיס סיירים שבדרום. היא פונתה כמובן לטיפול רפואי בבית החולים. נאחל לה רפואה שלמה, אמן ואמן. הפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו, וכעת אנחנו רוצים להגיד לילה טוב לחברת הכנסת מרב מיכאלי. חברת הכנסת מיכאלי, את שומעת אותנו? אוקיי, אני... שומעת? מעולה, גם אני שומע אותך. לילה טוב. כן, אז בואי באמת נתחיל, אני חושב, מהדבר הפשוט ביותר. את הודעת על כך שאת מתמודדת לראשות מפלגת העבודה, אפילו יש הטוענים הפייבוריטית לזכייה. איזה אג'נדות תרצי לקדם אם באמת תוביל את מפלגת העבודה לקראת הבחירות לכנסת ה-24? וואו, א', אני שמחה שאתה כבר מרים לי לעניין הזה של האג'נדות שאני אוביל את המפלגה בהן. אני אכן מאמינה שאני אוביל את המפלגה, אבל צריך רק להזכיר בכל זאת שמחר מתקיים ערעור בבית המשפט העליון. לפני שיתקבל או לא יתקבל הערעור הזה, אז אנחנו לא יכולות לדעת בוודאות שיתקיימו הפריימריז שאני דרשתי וניצחתי במאבק עליהן בבית המשפט המחוזי. אז ככה, בכל זאת כוכבית שלא נטעה חלילה את צופות וצופי הערוץ באמצע הלילה. ואחרי שאני מאמינה שננצח מחר גם בבית המשפט העליון, ואז אני אנצח בפריימריז, אני מאמינה בחזון של מפלגת העבודה, לכן הצטרפתי אליה מלכתחילה. ואתה יודע איפה החזון הזה בא לידי ביטוי היום בצורה המובהקת ביותר, הלל? הלל, ספרי לנו. כן. במבצע החיסונים הגדול שבנימין נתניהו כל כך מתהדר בו, שזה מאוד יפה, ההסכם עם פייזר ומודרנה, אבל אחת הסיבות המרכזיות שהן עשו איתנו את ההסכם הזה, והסיבה שמבצע החיסונים יכול להתנהל בצורה כל כך יעילה ומוצלחת, היא התשתית של בריאות ציבורית, של קופות חולים, של בתי חולים, שהקימה כאן מפלגת העבודה.
מפלגת העבודה היא מפלגה שהחזון שלה הוא לראות את הציבור, את האזרחיות והאזרחים, לראות את הצרכים שלהם ולטפל בהם, להבין שהמדינה לוקחת אחריות על החינוך, על הרווחה, על הבריאות, על הביטחון הכלכלי והתעסוקתי והקיומי של אזרחים ואזרחיות, לא במקום שוק חופשי, אלא תוך כדי שהיא דואגת שהשוק באמת יהיה חופשי, ולא שרק לחזקים יהיה חופש לעשות את מה שהם. את מרוצה מניהול מערכת הבריאות ומניהולו של ראש הממשלה, בכל מה שקשור למבצע החיסונים? לא, אני באמת, תראה, באופן כללי, זה בין השורות, אפשר, לאורך הקריירה שלי, אפשר לדעת שאני מאוד לא מרוצה ממה שעושה ראש הממשלה בנימין נתניהו. אבל גם בנוגע לחיסונים, אנחנו מקום ראשון בעולם, בפער ניכר מהמקומות השני והשלישי גם. אבל זה מה שהסברתי כרגע, שזה ממש, ממש, ממש... זה לא קשור לנתניהו. לא קשור לנתניהו, זה קשור לתשתית הזאת של בריאות ציבורית, של קופות חולים ושל בתי חולים, שפרסה מפלגת העבודה עם קום המדינה והרבה הרבה שנים אחרי זה. אבל אתה יודע רגע משהו, הלל? הלל. אני לא רוצה לדבר עם נתניהו, הלל, סליחה, אני מתנצלת. טעות שלי, ראיתי רק עד עכשיו את השם שלך בכתב. כל בסדר. אני לא רוצה לדבר על נתניהו. החיים כאן הם לא על, עם כל הכבוד, נתניהו. ההתמכרות הישראלית, וזה לא רק של השמאל, זאת אומרת, הימין אוהב להאשים את השמאל שהוא רק לא ביבי, אבל הימין בעצמו הוא על כל דבר ביבי ביבי. את אומרת משהו ישר אומר לך, רגע, אבל את לא מרוצה מנתניהו, רגע, אבל נתניהו הביא שלום, רגע, אבל זה לא. כן, האמת, מירב, אני מסכים איתך מאוד, ובאמת, כמו שאמרת שבהתחלה, אני מרים לך, אז כעת את מרימה לי לשאלה. אין היום באמת מנהיג לפחות שאומר, אני איש שמאל, אני רוצה להחליף את נתניהו. אני מבין שאת בהחלט מנהיגה כזאת. אז שוב אני חוזר באמת, מה האידיאולוגיה שאת תרצי לנסות לקדם במהלך בעצם להחליף את שלטון נתניהו, שלטון כבר של יותר, למעלה מעשור? שזה אגב תקלה כשלעצמה, כי כמו שאתה יודע, אני הראשונה שהצעתי את הצעת החוק, שעכשיו כולם מתחייבים אליה, כולל גדעון סער. הגבלת כהונה כמובן. הגבלת כהונה לשתי קדנציות, משום שיותר מדי זמן בראש הפירמידה זה דבר שיעשה נזק לכל אדם שישב שם, לא רק למישהו מסוים. אבל אני אגיד, אתה יודע, שוב, הפעולות שלי מדברות בעד עצמן. אני פועלת למען שוויון ולמען שלום. אלה שני הדברים המרכזיים שאני מאמינה בהם. זה אומר שוויון כלכלי חברתי, שכל אדם וכל אזרח ואזרחית במדינת ישראל תוכל לקבל גישה לשירותים חברתיים איכותיים, בלי קשר לגובה ההכנסה שלה. זה אומר שהפערים בהכנסה לא יכולים להיות כל כך גדולים. זה לא חס וחלילה שום דבר קומוניסטי, אבל הפערים לא יכולים להיות הכי גדולים ב-OECD, זה דבר שמדינה קטנה שהיא מדינת העם היהודי לא יכולה להרשות לעצמה. כן, ללא ספק. אני מאמינה בחופש דת, אני מאמינה שכל אחד ואחת צריכה לקבל את ההזדמנות ואת האפשרות לחיות לפי האמונה שלה ושלו. אגב, את בוועדה למינוי דיינים. נכון, חד משמעית. ואני... אנחנו מדינת העם היהודי, זה חייב לבוא, זה, מה זה חייב? זה המקום שבו אנחנו, הרוב, אנחנו קובעות וקובעים על עצמנו. יש לנו, הפרהסיה שלנו, הציבוריות שלנו, היא הלוח העברי, לוח השנה העברי, השנה שלנו מתחילה בראש השנה, יום המנוחה שלנו הוא השבת, השבת נכנסת בערב קודם. אנחנו באמת מדברות ומדברים עברית, אבל לא יכול להיות. חברת הכנסת מיכאלי, רק ברשותך. ברשותך, רק שאלה אחרונה, מהיועץ הפוליטי אביב איתך, שנמצא איתנו כאן בפאנל. בבקשה, אביב. ערב טוב, חברת הכנסת מיכאלי. ערב טוב, אביב. יש לי רק שאלה אחת עלייך. תראי, קודם כל אין עוררין על התרומה, על תרומתה של מפלגת העבודה. מקום המדינה יש, וצריך להוקיר על כך טוב לפיתוחה וסגשוגה של מדינת ישראל. אבל יש לי שאלה אחת. מזה כשני עשורים, בהדרגתיות, למטה, אזרחיות ואזרחי ישראל, אומרים את דברם כבר מספר מערכות בחירות. אולי סיימתם את תפקידכם ההיסטורי? זאת אומרת, אולי צריך להישאר עם זיכרונות טובים ולומר, די, צריך לבנות משהו חדש, איזו מפלגה חדשה, ולא בכוח? אני מסכימה איתך לגמרי שכבר כמה עשורים יש הידרדרות קבועה, לא רק והתפרקות והתרסקות והרבה דברים חמורים וקשים שקורים, לא רק למפלגת העבודה, אלא לכל מחנה המרכז שמאל.
זאת תוצאה של בעיקר הרבה מאוד הסתה ודלגיטימציה שנעשתה על ידי בנימין נתניהו וגורמים חלקים בימין שהיו שותפים ועדיין שותפים לדלגיטימציה הזאת. ואני מסכימה לגמרי שצריך לבנות משהו חדש, והמשהו החדש הזה זאת העבודה החדשה, על חורבותיה של מפלגת העבודה שהגיעה באמת למצב מאוד מאוד קשה, okay. צריך לבנות אותה מחדש, עם הדברים הטובים שהיא עשתה בעבר, ועם דברים טובים חדשים והדכניים, אבל בעיקר עם אמונה מחודשת וביטחון עצמי מחודש בצדקת הדרך והערכים והחזון, החזון של מפלגת העבודה, שהוא גם באמת החזון שלי, ובחזון שלי הוא גם בוודאי יש לו גוון פמיניסטי מאוד מובהק, אבל המילים שכתובות במגילת העצמאות שלנו, בארץ ישראל קם העם היהודי, הוא יקים כאן מדינה שיש בה שוויון מלא, והיא חותרת לביטחון באמצעות שלום, ומושיטה יד לכל כן. שכנותיה ושכניה, זה החזון של מפלגת העבודה והחזון כן. שלי, ואני נכון אומרת לכם, לכם, הגיע זמנו לקום כן. מחדש, ולכבוש את הזירה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, יום ארוך לפנייך מחר, אנחנו נאחל לך לילה טוב, ובהצלחה לך ולמפלגת העבודה. תודה רבה על האירוח, ובהצלחה לכולנו. בשמחה רבה, לילה טוב. וכעת כמובן, מגפת הקורונה משתוללת בארצנו, גובה כבר למעלה מ-3,800 קורבנות שנפטרו כתוצאה מהנגיף הקטלני, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לדוקטור גילת שנהב, מנהלת מחלקת קורונה בבית החולים הרצוג. לילה טוב. ערב טוב, לילה טוב. לילה טוב. אז באמת בואי תעשי לנו קודם כל, לפני הכל, שיקוף מצב, מה קורה אצלכם בבית החולים, מה מצב התחלואה, וכמובן גם לא פחות חשוב, מה מצב הצוותים הרפואיים. שלוש מחלקות מלאות עמוסות, התקן הוא כ-70-80 מיטות, יש לנו 115 חולים על 70 מיטות, כל מיטה שמתפנה מיד מתאשפז חולה אחר, אנחנו מקצרים אשפוזים, אם פעם היינו משחררים אחרי 20 יום, עכשיו אני מוצאת את עצמי גם משחררת אחרי 12 ו-14 יום, רק כדי לפנות מיטות. זה אומר שהטיפול הרפואי השגרתי נפגע? תראה, יש כל מיני הנחיות של משרד הבריאות, איך אפשר לקצר הגדרת מחלים ודברים כאלה, דרך הפעלת נהלים מיוחדים, אז אם בעבר הייתי מפעילה את הנוהל הזה רק במקרים חריגים מאוד, אז עכשיו אני מפעילה את הנוהל הזה בכל הזדמנות שאני רק יכולה. להגיד לך, אנחנו יודעים שמחלת הקורונה, השיא שלה הוא בדרך כלל ביום העשירי, לפעמים ביום ה-14, להגיד לך שבוודאות אף אחד מהחולים שאני משחררת ביום ה-12 לא פתאום יחמיר בחול ביום ה-14, אני לא יודעת. כן. אבל זה ניהול סיכוני. המחלקה שלי נראית כמו אירוע רב נפגעים, שאתה צריך להחליט במי אתה מטפל קודם ובמי אתה לא מטפל בכלל. יש לכם חולי קורונה ש... סליחה על הביטוי, אבל ויתרתם על הניסיון להציל אותם בגלל העומס? תראה, זה לא שחור ולבן, זה לא רפואה, זה לא 0 או 100, אבל אם אני פעם הייתי נותנת על כל חולה את ה-200%, אז יש היום חולים שאני נותנת 90% או 95%, עדיין אני עושה עבודה מצוינת ש... מצילה הרבה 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 חיים. לא, אין ספק, אבל... דוקטור שנהב, השאלה שלי, אם יכול להיות שבתור מנהלת מחלקת קורונה, את נתת הנחיה כזו או אחרת לאחד מהחולים, שחשבת שמצבו באמת סופני לחלוטין, ויש חולה שמצבו קשה, לטפל בו ולא באחר, ובעצם במילים אחרות, נתתם לו למות בכבוד. אז שוב אני אומרת, זה לא 0 או 100, יש לי סל של משאבים ואני צריכה לחלק אותו. והיום יש לי את אותו סל משאבים שבתחילת נובמבר חילקתי ל-30 חולים, היום אותו סל משאבים אני צריכה לחלק אותו על 120 חולים. אין ספק שכל חולה מקבל פחות, אבל זה לא שחולה אחד מקבל הכל וחולה אחר לא מקבל כלום. כולם מקבלים פחות ממה שהם צריכים. זאת אומרת, אתם מצליחים לטפל בכלל המאושפזים שיש לכם במחלקה.
כן, אבל הטיפול הוא, אם קודם הטיפול במחלקה היה מדהים, חולים אחרי שלושה שבועות של בידוד, חולים קשישים, חולים סיעודיים, חולים עם פיצי לחץ תחלואת רקע, היו מגיעים למצב שהם מקבלים שני טיפולי פיזיותרפיה ביום, ודיאטנית, וקלינאית בעיסוק, וקבוצות ומטפלים רגשיים, והם היו יוצאים מהמחלקה במצב יותר טוב ממה שהם נכנסו בה. כן. אז היום אין לי משאבים. אם פעם ביקורי משפחות היו יכולים להיות פעמיים, אולי היו שלוש בשבוע, אז עכשיו באשפוז של שבועיים שלושה, יש רק ביקור משפחות אחד. כלומר, okay. זה לא אפס או מיני, לא שהפסקתי לגמרי ביקורי משפחות, okay. אבל כן, קשה למשפחה שהיא לא רואה את הקרוב שלה במשך שבוע. דוקטור שנב, אני אשמח לשמוע ממך קצת על המוטציה הברזילאית שמדאיגה לא מעט גם את מערכת הבריאות וגם את כלל אזרחי מדינת ישראל. אז קודם כל, אני מעדיפה לא להשתמש במילה מוטציה, כי המילה מוטציה נורא מפחידה. אנחנו מדברים על וריאנטים, ווריאנטים בווירוסים זה דבר ידוע ומוכר. מה זה וריאנטים רק למי שלא בקיא בשפה הרפואית? זה אומר שיש איזושהי שונות בחלבונים, שיכולה לגרום לשינוי באלימות של הווירוס, או לשינוי במנגנוני ההדבקה של הווירוס, ולגרום לו להיות יותר מדבק או פחות מדבק, יותר אלים או פחות אלים. אנחנו מכירים את הווריאנטים האלה כבר מהגל הראשון, למה עכשיו פתאום הווריאנטים עלו לכותרות דווקא בעיתוי הזה, אני לא בטוחה. ידענו גם בגל הראשון שיש את הווריאנט שמגיע מברוקלין, שהוא שונה מהווריאנט שמגיע מחופשות הסקי באוסטרליה, והוא היה שונה מהווריאנט שהיה במזרח הרחוק. וגם עכשיו, אז אני אומרת, יש את המוטציה האנגלית והדרום-אפריקאית, ועכשיו אנחנו מוצאים את הברזילאית, ולכל אחת יש את היתרונות והחסרונות שלה. לרובן כנראה שהחיסון יהיה אפקטיבי, וגם אם חס וחלילה תפרוץ איזה מוטציה או וריאנט שהחיסון יהיה לא אפקטיבי, מאוד בקלות יכלו למצוא חיסון חדש שיהיה פעיל גם נגד המוטציה הזאת. דוקטור גליה רהב, תודה רבה ששוחחת איתנו. כן, לסיום בקצרה. מה שאני רוצה להגיד, שיש לנו איזושהי הרגשה, אמנם אחרי חולים שחוסנו בחיסון הראשון, עדיין מתאשפזים ועדיין נדבקים, יש לנו איזושהי הרגשה שהמחלה שלהם קלה יותר. כן, ללא ספק. דוקטור גילת שינה, מנהלת מחלקת הקורונה בבית החולים הרצוג, תודה רבה, יישר כוח כמובן, ולילה טוב. תודה רבה. כן, וכעת אנחנו רוצים לעבור לנושא מחאת ההתיישבות הצעירה, מחאה שכבר הפכה לשביתת רעב, וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לראש מועצה אזורית שומרון, יוסי דגן. שלום, לילה טוב. יוסי, קודם כל, אתה שובת רעב, איך אתה מרגיש? ברוך השם, בסדר גמור, התחלתי הבוקר, אז קצת רעב, אבל ברוך השם, בסדר גמור. לצערי, איתי זר, חברי היקר מייסד חוות גלעד, עכשיו כרגע מאושפז בשערי צדק. הוא התעלף אחר הצהריים, האמת, ממש בזרועותיי, היינו ביחד שם. בוא נראה את הקטע. שואל אותי, נופלים? איך כתוב? שבע? מה אתה רוצה? תביאו מים, תביאו מים. לא, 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 לא,
בחוות גלעד מבקשים מכל האנשים או הגברים שמבשלים לעשות את הבישולים ביום חמישי בשעה מסוימת, כדי שביום שישי יעשו מקלחות והמים לא ייפול. זה לגיטימי, מדובר באזרחים סוג ד' הרי, אז כמובן... כן, כן, אנחנו... אתה יודע, חיבלנו את זה. יוסי, אתה מכיר את עמדתי, הנושא הזה מרתיח אותי לחלוטין. אתם כבר, מאז שנות ה-70, חשוב לציין, רבין פרס שם הקימו את ההתיישבות. אתם אזרחי סוג ד', אבל בכל מה שקשור בשירות משמעותי, בצבא הגנה ישראל, בתשלומי מיסים אתם מצטיינים. עדיין נוסעים בנתיב אחד, עדיין אין לכם תחנות רכבת בשומרון, עדיין אין בתי חולים, עדיין תשתויות ראויות. יש עכשיו בחירות לכנסת, ה-24. אני לא שומע את נושא ההתיישבות בכלל על השיח. האם אתה... בתור ראש המועצה הגדולה כרגע בשומרון, האם אתה מתכוון לשים את המשקל שלך ואת המנהיגות שלך בתור אחד מהמנהיגים המרכזיים בהתיישבות על המוזניים ולהגיד חד משמעית, מי שלא ייתן לנו כחלק מהכניסה לאיזשהו הסכם קואליציוני, לא ניתן לו בחזרה? אני חייב להגיד לך, אני אגיד את זה בצורה אחרת. אני מאוד מאוד חושש שהתחושה הזו של התסיסה, התחושה הזו של הזלזול, של ההפקרה, בהתיישבות הצעירה, ובכלל שהוא, כמו שאתה אומר כבר, הוא על גבי כל כך הרבה תחושות של סוג ב' או ד', כמו שאתה אומר, בכל כך הרבה דברים, אני חושב שזה עלול לפרק את המחנה הלאומי, משום שהציבור נמאס לו, מששומעים מהפוליטיקאים, כל כך הרבה דיבורים יפים, דיבורים הכי גדולים, כל הזמן דיבורים, אבל בפועל, כשצריך להגיע למעשים, ביהודה ושומרון זה האחרונים, אתה יודע, אני אפילו לא מדבר על, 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 על בניין הארץ, אני מדבר על, על מה אני מדבר, על חשמל ומים ב-2021, מה, אנחנו בשנות ה-30 של המאה הקודמת, לאן הגענו? אני מדבר על הגינות בסיסית, מינימום של פריות, של הגינות, נוצר מצב, צריך להבין, 25,000 תושבים, כמעט 20,000 ילדים, הם בני ערובה של ויכוחים בין פוליטיקאים. אני אומר, תוציאו את זה מחוץ לוויכוח הפוליטי. התושבים שלי, בחוות יאיר, או בחוות גלעד, או בנופי נחמיה, או במעוז צבי, הם תושבים כמו כל מקום אחר בארץ. אנחנו מדברים על חשמל, על מים שילדה נכנסת להתקלח ונגמרים לה המים. לא המים החמים, נגמרים המים. זה לא הגיוני. מדברים איתך, מנהיגים, תקופת בחירות. יש מישהו שבאמת מנסה לעזור לכם הלכה למעשה? אני לא מדבר על הבטחות בחירות, בוא נעשה איזשהו סינק יפה ככה לתקשורת ונקבל ממך חיבוקים ותמונות. יש מישהו שבאמת מנסה בתקופה הזאת לעזור לכם? קודם כל יש הרבה. אני חייב להגיד שהמעל, אני העברתי את הלשכה, את הלשכה, המשרד שלי עם הצוות, מיום שני אנחנו שם. מגיעים לבקר אותך, אבל מישהו נותן משהו? הלכה למעשה. מי שצריך... ממשלת ישראל היום, יש בה ימין ושמאל, מישהו אמר, יוסי, אני מבטיח לך ולתושבי השומרון, 1, 2, 3, החל מהשבוע הבא? אתה יכול לתאר לעצמך שאם אחרי... 3 ימים שהייתי עם צוות המשרד שלי שם, ונחשפתי לסיפורים הכל כך קשים גם מכל יהודה ושומרון, והחלטתי שאני מצטרף לשביתת הרעב, אז כנראה ששמעתי בעיקר מילים יפות. איך אומר השיר? מילים ריקות ללא כיסוי. ואני מצפה מהממשלה שלי, אני מייצג את המדינה, אני ראש המועצה האזורית שומרון, אני מצפה שיתנו לי תשובות לתת לתושבים שלי. למה אין להם מים? למה אין להם חשמל? למה הם סוג ד' במדינה שלהם? נמאס לנו להיות פריירים, ואני מצפה מהפוליטיקאים, מצפה מראש הממשלה, מצפה משר הביטחון, מצפה מכל שרי הממשלה, הם כולם אנשים טובים. זה הזמן להתעלות על כל הוויכוח הפוליטי, זה הזמן להיות אנושי. יש הצעה שהכינו אותה, אגב, השר מיכאל ביטון מכחול לבן, יחד עם השר צחי נגבי מהליכוד, עם המנהל האזרחי, עם משרד המשפטים, עם משרד הביטחון, שיכולה להסדיר היום את המעמד של רוב המקומות, 49 נקודות מתוך ה-70 הנקודות שיש, עם חשמל ומים, בואו נקבל אותה, בואו ניישם אותה. יוסי, לסיום, כי אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות, מה יגרום לכם להפסיק את שביתת הרעב? מה שיגרום להפסיק את שביתת הרעב, זו תשובה אמיתית וברורה וישימה, שתתחיל לפתור סוף סוף את הבעיה הכואבת הזו של 25,000 אזרחים שאין להם הסדרה, שהם בסכנת פינוי והריסה כל הזמן, ושאין להם חשמל ומים. אנחנו מיישבים את ארצנו, את לב ארץ ישראל, הממשלות שלחו אותנו, דוח טליה ששון, אגב, בהפוך על הפוך, כן. הוא הוכיח שהממשלה שלחה וממנה, הגיע הזמן להסדיר. כן. יוסי דגן, ראש מועצה אזורית שומרון, תודה רבה לך ובהצלחה במאבק הצודק שלכם ללא ספק. תודה רבה. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים כאן, מחכים לכם בחדשות הלילה, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו אמש, מעט אחרי חצות. תקיפה בגבול ישראל-סוריה, תקיפה הבאה
מחבלים רבים, עשרות רבות, מצאו את מותם עקב תקיפה שעל פי מקורות זרים ומקורות ערבים בעיקר, יוחסה לישראל, ואיתנו כעת נמצא בזום. תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, לילה טוב. לילה טוב, הלל. אז אנחנו נתחיל קודם כל בבשורות הטובות יותר, תקיפה שככל הנראה מיוחסת לישראל בגבול סוריה-עיראק, תקיפה בה אנשי מיליציות, מחבלים מתועבים איראנים, מוצאים את מותם. כן, בהחלט, תראה, כדי לייצר את המכנה המשותף של ההבנה, לפחות בקרב צופנו, בואו נזכיר לכולם שהמאבק או המלחמה שיש לנו מול איראן היא מול המטרה האיראנית המאוד ברורה. הכריז אותה אחמדינג'אד לפני 15 שנה, עולם ללא ציונות. ומאז בעצם מה שאיראן עושה, היא מנסה לבנות יכולות לפגיעה בישראל על גבולותיה של ישראל. הם מבינים שלגרור אותנו למלחמה בתוך איראן, הם לא רוצים ולא בטוחים שאנחנו רוצים. כן. ולכן הם מנסים לבנות יכולות על גבולותיה של מדינת ישראל. הם קנו יכולות כאלה בעזה, הם קנו יכולות כאלה בלבנון, הם מנסים כרגע לבנות יכולות כאלה כן. בסוריה. אז כמו שאמרנו, צביקה, כמובן, עכשיו אנחנו עוברים לחלק, לפחות בעיניי הפחות חיובי. היום צהריים, שתי תקריות ירי חמורות, ירי צליפה לעבר כוחותינו בגבול רצועת עזה. בתגובה, כוחותינו משיבים בירי טנקים לעבר עמדות חמאס לכאורה, ריקות ממחבלים וריקות מכל אמצעי לחימה, לפחות על פי מה שאני מבין. הלל, תשמע, זה קשור מאוד גם בשאלה הקודמת ששאלת, כי בסופו של דבר, חלק מהאינטרסים שמופעלים ברצועת עזה כנגד מדינת ישראל הם אינטרסים איראנים. ולצערי הרב, בהתחלה אמרת מה עשינו בסוריה, עם עשרות הרוגים שם, ואנחנו בעזה בסופו של דבר תוקפים איזה בוטקה קטנה וכמה ערמות חול, בעיקר בשביל להרגיע את העצבים הרוטטים שלנו. תשמע, הרפיסות הזאת שאנחנו מגלים בהתנהלות שלנו מול רצועת עזה ומול יהודה ושומרון, ואני מזכיר לך את הפיגועים הכואבים האחרונים שחטפנו או סבלנו ביהודה ושומרון, אלה דברים בלתי נסבלים, וכל הוויתורים והוויתורים, כן. הדיבורים על היפרדות וכל הדברים האלה, מוסיפים רוח גבית לכל שונאינו, גם ביהודה ושומרון וגם בעזה. כן, ללא ספק. התגובות האלה לא מובילות לשום דבר ללא טוב. ללא ספק. כתמיד, מילים כדורבנות, תת-אלוף במילואים, צביקה פוגל, לילה טוב ושקט. רק בשורות טובות, תודה רבה. אמן ואמן. וכעת אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. מטבע הדולר נמצא בשפל היסטורי, אבל בניגוד לכך, דירוג האשראי של מדינת ישראל נשאר על A+. אנחנו רוצים להגיד שלום ולילה טוב לפרשננו הכלכלי, ארז צדוק. לילה טוב, כן. ארז, אז בוא באמת כן, נתחיל אז... בדבר הראשון, הדולר. נושק לשלושה שקלים ישראלים, שפל של כמה עשורים. כן, 3.12 כרגע, בהחלט שפל, אתה יודע, הדולר גם בשפל בעולם, לא רק מול השקל, ארצות הברית התפיסה כבר למעלה מ-4 טריליון דולר, כולל התוכנית האחרונה שהסנאט אישר, כשיש הרבה היצף של דולרים בעולם, אז הערך שלו יורד, זה ידוע, אחד הכללים הידועים בכלכלה. מעבר לזה, גם בארץ, השקל מתחזק בלי קשר, זה נובע גם ממשקיעים מוסדיים שמחזירים כספים לארץ, זה נובע מקרנות גידור ומוסדיים בחול שמביאים כסף לארץ, מוכרים דולרים, קונים שקלים כדי להשקיע פה בארץ, בריבית טיפה יותר גבוהה, וגם בהנחה שהשקל יתחזק והם ירוויחו מההתחזקות שלו. זה נובע מכך שישראלים לא טסים לחול, לא קונים דולרים, הייצוא שלנו מאוד חזק, מביא את הדולרים לארץ, ממיר אותם לשקלים, מוכר דולרים, קונה שקלים. כל הדברים האלה מביאים להיחלשות של הדולר ולהתחזקות של השקל. זה לא יימשך לעד, כרגע זאת המגמה. כן. בנק ישראל הפסיק להיאבק במגמה הזאת, הוא מבין שזה גם מגמה גלובלית, שהוא לא יכול להיאבק בזה, הפסיק לקנות דולרים,
וזה גם חלק מההידרדרות של שער הדולר בימים האחרונים. אז ארז, זה באמת דירוג האשראי היום של מדינת ישראל, נשאר על A+, למרות המשבר הכלכלי הלא פשוט שאנחנו חווים כמו יתר מדינות העולם. נכון, וצריך להגיד שהדירוג של פיץ' הוא בסך הכל בהמשך להחלטות של S&P ושל מודי'ס, סוכנויות הדירוג הנוספות, שגם הן השאירו את הדירוג של ישראל על כנו, וגם הן עם תחזיות יציבות. תראה, הלל, בסך הכל אנחנו, הסוכניות בודקות את מדינת ישראל יחסית לעולם. אבל צריך להגיד שהרבה מדינות גם ירד להם הדירוג, וגם ירדה להם התחזית לשלילית לפעמים, ומדינת ישראל פה מקבלת עוד חיזוק מאוד חיובי מהסוכניות הבינלאומיות, מהגופים הבינלאומיים. הם מדברים על הכלכלה החזקה שלנו, הם מדברים על הייצוא, הם מדברים על מאזן התשלומים הטוב שלנו, יחס חוב תוצר שהוא הרבה יותר טוב ממדינות אחרות. כן. בסך הכל, כל מה שאנחנו מדברים עליו בערוץ הרבה הלל, אומרים את זה היום, גם כן. בסוכנות הדירוג פיץ', הכלכלה שלנו מחזיקה מעמד בקורונה, כן, ומתנהגת כמו שצריך. ללא ספק. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. לילה טוב. לילה טוב. וכעת אנחנו רוצים לעבור לפינתנו, פסוקו של יום, ולהגיד שלום ולילה טוב לרב חיים ברוך. שלום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, כבוד הרב. אז בוא ספר לנו על הפסוק שבחרת. חז"ל מלמדים אותנו שבני ישראל במצרים לא שמעו את משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה זה קוצר רוח ומה זה עבודה קשה? לאורך כל ההיסטוריה תמיד היו אנשים שפחדו מעבודה קשה. אנחנו יודעים שמצרים זה לא עבודה קשה שהגננת לימדה אותנו של עבדים היינו שסחבו לבנים. הם גם סחבו לבנים. אבל שורש העבודה הקשה זה כשהאדם לא מוכן לצאת לחירות. כשהאדם יוצר אצלו תבניות של שיעבוד. בעומק העניין, כשהאדם מסתכל על הדבר כעבודה קשה, יש קוצר רוח, הוא כבר עמוק עמוק בתוך השיעבוד, הוא כבר לא יצא לחירות. כבוד הרב, כשאדם מסתכל... כן, רגע, כבוד הרב, ברשותך, אני רואה כאן את אביב מתרגש מדבריך, הוא רוצה ברשותך לשאול אותך שאלה אחת. לא, אני אומר ערב טוב, כבוד הרב, קודם כל איזה דברי טעם. כן, אנחנו נמצאים בראש חודש, אני אומר, ראש חודש, שבט, שיהיו בשורות טובות, אבל בואו נמשיך, אני לא רוצה לקטוע אותו, איזה דברי טעם, איזה... כן, שיהיו בשורות טובות כמובן. שיהיו בשורות טובות. ראשי התיבות של חודש שבט. בטח, בוודאי. חודש שבט זה החודש שלנו עם ארץ ישראל, וזה עומק היציאה לחירות. היציאה לחירות, חודש שבט זה החודש של החיבור לארץ ישראל, ואנחנו יוצאים ממצרים, אנחנו כל הזמן יוצאים ממצרים כדי להגיע לארץ ישראל. במילים אחרות, רק בקצרה, הקוצר רוח שהנפש קצרה... ממש בקצרה, כי אנחנו חייבים לסיים, כבוד הרב. כשהנפש קצרה, לא מצליחים לצאת לחירות, ולכן כשהנפש מתרחבת, אתה כבר בחירות, בעזרת השם שנזכה. בעזרת השם שנזכה, איזה כיף ככה לסיים את התוכנית. כבוד הרב, תודה רבה רבה. אנחנו שמחנו מאוד על דבר התורה הזה ככה לקראת לילה. תודה לך. שלום, שלום. חדשות הלילה, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם, שיהיה לילה טוב ושקט.